אחרי ששנה שעברה היה פה חום אימים, אז היום היום הראשון לבקן, והבוקר הזה בסימן גשם, למרות שהשמיים צריכים לראות כאילו הם הולכים להתבהר, אבל כל הלילה ירד גשם. זהו, יאללה, היום רק 12 שעות של מטאבט. נעצר, התחיל לרדת גשם, אמרו שהגשם לא מטריד אותם, אלא סופות רבים וברקים, ובהתחלה זה היה מין עצירה קטנה כזאת. עכשיו פשוט אמרו לנו, קחו את הדברים שלכם ותיכנסו למכוניות, כי בגלל הברקים והרעמים אוהלים לא מקום בטוח. כל הרי ההופעות עצמם מקומות באוהלים גדולים, אבל עדיין אוהלים. נשארו עוד 4 להקות בסך הכל הבטל, ויש מלא עדיין הופעות בפסטיבל, אז לא כל כך ברור מה קורה עם זה. אז כרגע אנחנו מתחבאים, מחכים שיגידו לנו מה לעשות ואם הפסטיבל הזה ממשיך. אני מקווה שכן. וואקן, קיבלנו את הכל, שעה 6 קצת בבוקר, לפני שנגיע לשדה ולעשות כל העניינים. לא יודע, נראה לי מסכם כבר בארץ, קצת יותר מאוחר מה קורה, אבל זהו.